ברוכים הבאים לכנס העשור. 10 שנים אנחנו עושים את זה, והנה. ביזור, ביטחון, הוזלה של החשמל, כלכליות, בסוף זה הכיס של כולנו. ננצל את הגז בצורה מבוזרת. צריך לשים את הדברים האלה כתוכנית אב. זאת גם הזדמנות להציב את התשתיות דווקא בזה שאנחנו קטנים. מדיה משנה מציאות. עיכוב זה משהו שהוא כבר לא בא בחשבון. שהטכנולוגיה שלנו תוכל לגרום ליישום הרבה יותר נרחב של אנרגיה מתחדשת. בסוף היום, באותו לילה, דיברנו על המילה בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ומה אלוהים ברא? תשתיות. אנחנו מאוד נהנים ומתרשמים, כיף לראות באמת את האולם מלא, ובניגוד לשנים שהיה יותר קשה, לפגוש את כל האנשים, לראות את העשייה, ואנחנו רוצים לראות את זה רק הולך וגובר. משפט קצר, איך את מסכם את העשור הזה? וואו. אני דווקא מסכימה עם אסי, שאמר שנעשה פה הרבה, ויש עוד הרבה מה לעשות, ואני חושבת שהכנס הזה שעשית פה מסמל הרבה מאוד. מה אתה חושב על תשתיות בעשור האחרון? מה זה בשבילך תשתיות? תשתיות מבחינתי זה החבר'ה שהתחילו איתי את הדרך, שלא היה פה כלום, היה פה מדבר שלם, ואם היית רוצה לשמוע מה קורה, היית פותח תשתיות, זה היה אתר שביום טוב היו פה 50 איש, היום זה משהו אחר לגמרי, וזה בעצם תשתיות, זה הברומטר של תחום האנרגיות המתחדשות שלנו בעשר שנים.